להיות שחיין זה לבכות. לבכות מרה. זה אסון בריטואר. אני מופסד למעלה ממיליון שקל. תורת הכוס הזאת? זה פעם היה החלום שלי? עכשיו הכל ירדתי מהר. רק עיוור חיווה שיריהם באידיוט יכול לקנות דבר כזה. ואני הייתי את כל הדברים ביחד. אף אחד לא חלם שיוכל לקנות קפה וקרואסון בעשרה שקלים. זה קרה, והמוצרים היו טעימים. הייתה פה בשורה מאוד יפה, ומהבחינה הזאת זה מאוד מצער שהרשת לא הצליחה, והמודל לא הוכיח את עצמו. קופיקס יצטרכו לעבור שינוי. אני לא חושב שהמודל הוא לא... הוא בטל, או אין לו ערך. הם לא יוכלו להחזיק כל כך הרבה סניפים, והם יצטרכו לחדד יותר טוב את הצעת הערך שלהם. זה לא פשוט. מהפכה של יזם מבריק וחוס קפה בחמישה שקלים אף פעם לא הספיקו לצרכן הישראלי. קופיקס במשבר. המניה צונחת, הזכיינים מלכלכים, ורמי לוי הגיע כדי להושיע את המותג שידע ימים יפים יותר. זה אחד מאותם רגעים שבהם תמונה אחת שווה אלף מילים. לפני שש שנים, בחר זוג צעיר לצלם את אלבום החתונה שלו בסניף קופיקס הראשון בישראל. הלוקיישן, קרון רכבת בשחור לבן, לא היה יפה כמו קיסריה בשקיעה. אבל כבר אז, חודשיים אחרי גזירת הסרט, גם הזוג הצעיר שבתמונה ידע שהוא חלק ממהפכה. יום שני, אחר הצהריים, 17:00, הקופיקס הראשונה נפתחת במרכז תל אביב. כמה שעות פה? לא כתבנו מה זה. תראי איזה אומץ. קופיקס משנה לחלוטין, תשנה את הרגעי הצריכה. לא כתבנו מה תשנה. את פותחת, ונהיה תור פשוט, שבועיים ימים רצוף, יום ולילה. אני ראשונה. זאת אומרת, ממש ראינו, ב-4 בבוקר זה נהגי מוניות, בערב זה הבליינים. אתה הולך ליד החנות, יש תור של 100 איש. קופיק זה אירוע שקרה פעם ב-50 שנה. עכשיו, למה? זה נגע בכל אחד. קפה ב-5 שקלים יכול לעבוד, אז אם אתה מבסס את המחירה שלך על מוצר כזה, עם שולי רווח טובים, עם כמות מאוד מאוד גדולה, אתה יכול להחזיק משהו. אבי קאץ, היזם של קופיקס, הוא השכיל להבין את האווירה. האווירה הייתה של מחאה נגד יוקר המחיה בכל התחומים, ובוודאי בתחום המזון. בא ואמר, אין סיבה שקצת חלב וקצת קפה יעלו לנו כל כך הרבה כסף, 17 שקלים, 20 שקלים. הוא רכב פה על האווירה מאוד מאוד נוחה, אבל במידה רבה הוא גם צדק. בניגוד למה שחושבים, התזמון היה מקרי. המודל העסקי שנכתב עשור קודם, יצא לאור בחגיגות ה-50 של קאץ בשנת 2013 וחולל היסטוריה. השתבח שמו. כן? באמת כל הכבוד, זה עוזר לנו. אנחנו המשכורות לא בשמיים, אוכלים טוב, תודה לאל. בשבילנו זה מתנה משמיים. כמה ימים אחרי הפתיחה, המתחרים מנסים לבלום את ההיסטריה. נדבר איתך על טעם, נדבר איתך על הפרודוקטים, נדבר איתך על מה, מרגרינה או איזה סוג של חמאה, הכל עולה כסף בסוף היום. רשת רולדין משגרת את איש יחסי הציבור רני רהב לחזית. אפשר לדבר והאזרח כאילו מאושר, אבל בסוף היום צריך לראות גם מה מוכרים, אתה יודע? יכול לתת בשקל, השאלה איזה סוג חפה סמט. קנית אותו בסוריה או קנית אותו בקולומביה. אבל הקמפיין הזה לא דגדג לציבור. רולדין, ארומה, קפה, כולן נשארו מאחור. קופיקס שברה את השוק, מחקה את המתחרים. השואב אבא גדול, גדול אבל, לא שואב מקומי, שואב אזורי, שפשוט אותו פתאום הוא שואב את הכל אליו. פתאום, 4-5 בתי קפה בסביבה, נגמר התור, והוא מצטבר למקום אחד. קאץ הפך בין לילה לדון קישוט. לתת לך את מה שהשפיע עליי בכל הפתיחה. יש תור של 100 אנשים, הבן אדם העשירי בתור, תופס אותי כשאני עובר בשרוול, כשאת מסתגעת, את רואה שזה הומלס שהחיים דרסו אותו, והוא אומר לי משפט שאני אקח אותו עד המוות. הוא אומר, היום, לעשרה שקלים אני עוד הולך ומשפיל את עצמי, אבל לפחות לאכול ולשתות, 50% מההשפלה לקחת לי. בסוף החודש ימלאו 7 שנים למפגש בין קאץ לקבצן. התורים התקצרו, והקבצן אולי ממשיך לפקוד את קופיקס,
המייסד כבר לא. אחרי שנה של רווחי ענק, מוצרי הגלם התייקרו, הנדלן עלה. כל המוצרים ברשת הזאת יעלו 5 שקלים. קופיקס מפרה את ההתחייבות מול הצרכן ומייקרת את מחיר הקפה ל6 שקלים. המעבר הזה של קפה ב6 שקלים, למרות שזה עדיין מאוד מאוד זול, וזה עדיין הרבה פחות ממה שמשלמים ברשתות אחרות, מאוד יחזב את הצרכנים, והם הגיבו ברגליים. הרשת במקום לצמוח, היא בעצם הפסידה, וזאת הייתה בעצם נקודת מפנה. המהלך הזה הצליח להגדיל את הכנסות החברה, אבל המחירות בבתי הקפה קטנו. המתחרים הורידו מחירים, המניה צנחה בשנתיים ב-50%, והלקוחות שחשו נבגדים חזרו לקנות קפה ב8 שקלים מעבר לכביש. יש שתי אפשרויות שאתה משנה את מקומך יחסי. יש אפשרות שאתה כוכב ואתה יורד ונהיה כמו כולם, ויש אפשרות שאתה כוכב וכולם נהיים כוכבים. כאן אנחנו. אני מקבל את קופיקס במצב כזה שהיא מפסידה, מפסידה הרבה כסף. היא מפסידה בגלל שהיא למעשה מממנת את הזכיינים. היא לא מנוהלת בצורה הנכונה. הסתכלתי על זה מבחינת הבתי קפה, אמרתי, אני הולך פה לשנות. עוד מעט, תשמעו איך מתכוון רמי לוי להפוך את קופיקס למקבילה הישראלית של רשת בתי הקפה המצליחה בעולם. אבל עוד קודם, הוא צריך להתמודד עם גל אחור שפגע בתדמית. אני מופסד למעלה ממיליון שקל. זה אסון בריטואר. אביקה תעשה מיזם מדהים. רק הוא לא לקח את הזכיין באמצע. הזכיינים הם החוליה החלשה בשרשרת המזון של קופיקס. אומר לי, מכונה של כסף, בפועל זה לא היה. הקופיקס עם הזכיינים קרסו. אתה לא יכול כל הזמן למשוך הלוואות מהבנק, כי הלקוחות באים פחות. והרווחים הם פחות. המצב הוא קטסטרופלי. אלה שעובדים פוחדים לדבר. פוחדים פחד מוות. העדויות מספרות על השיטה שפגעה בהם. כל החוזה הזה הוא לטובתם. מה שאנחנו לא ידענו, שבעצם משהו שעלה לנו 2.5 שקל, שפתחנו, כבר נהיה 3.5 ו-3.10. אז מה זה משאיר לך כבר כאילו ל5 שקל? את מחזיקה עובדים, את מחזיקה זה, את שמה בקירור, חנויות, שכירות, חשמל. לנו הם מעלים, ואנחנו נשארים עדיין ב5 שקלים. זאת אומרת שכולם נהנים, רק אנחנו מפסידים. את מתחילה להשתעבד לקופיקס. אני הגעתי לחובות של 500,000 שקל. חלק מרוויחים הרבה וחלק מפסידים. אי אפשר לנצח את זה. למה מפסידים? תחלקי. שליש, טעות במיקום, טעות של הרשת, משהו לא בסדר. שליש, הבן אדם לא עובד, לא נמצא, לא מטפל, לא עושה. ושליש, את יודעת מה? לא רוצה להגיד, סתם מזל רע. איך יש לי 40-50 זכיינים שעדיין נמצאים מהיום הראשון ועדיין עושים כסף? אני בכלל לא חושב שהמודל העסקי היה להקים רשת בעצמך ולהפעיל אותה. המודל העסקי היה מודל של take the money and run. להקים 5, 6, 10 סניפים מצליחים, להראות שזה עובד, ואז למכור את הסיפור לזכיינים מצד אחד, ולמכור את הסיפור למשקיעים בבורסה מצד שני. ואת זה הם עשו יפה. אז בעצם אתה יזם, מבריק, חסכת מאות מיליונים לציבור במדינת ישראל, שגם מוכרים לך תודה על כך, ועשית אקזיט והלכת. קודם כל, תכנת את זה מהתחלה. הנה, טעות טוב. למה אני שמח להתראיין את זה? כי החלטתי שהפעם אני, את כל האמיתות אני אנתץ. לא הלכתי. אני שותף בקופיקס. אז איזה מהלך מבחינתך הוא היה מהלך שגוי? היינו צריכים להישאר ב6 שקלים. עשית, תתמיד, ירד 20% מהמחירות, אבל עלה 40% ברווח, זה היה הופך את העסק, שעוד פעם היו עומדים אלפי זכיינים בתור. מה הדבר הכי טוב שעשית? ההחלטה הכי נכונה שקיבלת? להיות שותף של רמי לוי, ברור. כמה קיימתי לו ענבים? בבקשה. רוצים מחיר. תקדי, אנחנו מוכרים פה עמוד גזר ב6 שקלים. לא רחוק פה, מוכרים פה ב-14, ב-16, ב-18, ב-20 שקלים. זה לא קמפיין בחירות, זה רמי לוי שבא להושיע. סניפי סופר קופיקס הם נכס אסטרטגי במרכזי הערים. המפעל בבת ים הוא גולת הכותרת. אנחנו משתמשים בסחורה הטובה ביותר,
מבחינת הגבינה, מבחינת הירק, מה הרעיון פה? את אותו דבר שמוכרים, נניח, ב-38, 40 שקל, אנחנו נותנים בחצי מיליון. תראי את הזיתים, זיתים כאן למדת מהטובים ביותר, לחם מחמטת. כריך כזה נמכר ב-36 שקל אצל המתחרים. אצלנו זה נמכר ב-15 שקל. תראי איזה ארוחה ב-18 שקל. טבעונית, טופו, ברמה הכי גבוהה שלך. כלומר, נכנסתם לטרנד הבריאות. כל מה שאת רואה פה הוא בטרנד הבריאות. הקרון יוחלף, המוצרים השתבחו, האריזה גדלה, מתיחת הפנים שתעבור קופיקס, תהפוך אותה לסטארבקס הישראלית. אנחנו הולכים לעשות דברים שנעשים באירופה, את תראי את זה, עכשיו את מגלה לך את זה, תראי את זה בעוד, בתחילת שנה הבאה, ברמה אחרת לגמרי, ותראי שגם פה נוכל למהפך ונעשה טוב לכל עם ישראל. אנחנו הולכים לתת מה שנותנים בסטארבקס רק בחצי מחיר. שבע שנים אחרי הפריצה, רמי לוי, הקוסם של עולם העסקים הישראלי, יעשה הכל כדי להוציא את הקפה מהבוץ. הסמל, קפה בחמישה שקלים, נצרב בתודעה. לפני שקופיקס נפתח, לא ישבנו בבית קפה. אבל כשהוא נפתח, אנחנו יושבים פה ושותים ונהנים. הצרכן הישראלי לא פרייר ואין לו סנטימנטים. וזו מבחינתו השורה התחתונה. בגלל שזה טוב וזה זול. קפה לכולם. רחל מבת ים יכולה להרשות לעצמה לשתות קפוצ'ינו בבית קפה, מה שעד המהפכה לא היה בהישג ידה של שליש מאוכלוסייה בישראל.